שלום לכולם. בסרטון הקרוב אנחנו נתחיל סדרה של סרטונים שעוסקת בדאטה דריבן, מונחי נתונים. איך אנחנו מכינים את הסביבה האוטומטית שלנו לעבוד כסביבה שמותאמת לקבלת נתונים והרצת טסטים של הנתונים האלה. אז בואו נדבר קצת ונראה למה אני מתכוון כשאני אומר דאטה דריבן. אז השלב הבא בתהליך הבנייה של סביבת האוטומציה שלנו, פרויקט האוטומציה שלנו, זה לדעת, להכין אותו, לדעת לקבל נתונים ממקור חיצוני. הטסטים שלנו יקבלו נתונים ממקור חיצוני, בשלב הראשון זה יהיה איזשהו אובייקט נתונים, ובשלב השני זה יהיה קובץ אקסל או דאטאבייס שיזין לנו נתונים לתוך הטסט, ואנחנו נבצע את הטסט שלנו בהתאם לנתונים שנקבל, ונזין את הנתונים האלה כחלק מהריצה שלנו. מה זה Data Object? Data Object, תכף אני אסביר בדיוק מה זה, זה איזשהו יחידה של נתונים שמועברת בעצם לטסט שלנו, ודרכו אנחנו בעצם מעבירים ומתחילים להריץ את הטסט בהתאם לנתונים שנמצאים בדאטה אובג'קט. למה זה הכרחי? אז למה אנחנו צריכים לעבוד בדאטה דריבן, או להכין את הפרויקט שלנו להיות ידידותי לדאטה דריבן, או ידידותי לדאטה, לנתונים חיצוניים? אז זו הדרך הנכונה בעצם לבצע את הטסטים שלנו שוב ושוב. בעצם הטסטים שלנו יהיו מין תבנית שלתוכה אנחנו נשפוך את הנתונים. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים לבדוק דף כניסה לאתר מסוים, אז אנחנו נוכל לבצע את הפעולה הזאת הרבה פעמים על ידי נתונים שונים של יוזר ופסוורד, כל פעם נתונים אחרים, וכך אנחנו יכולים לבדוק הרבה פעמים את פונקציונליות הלוגין של המערכת שאותה אנחנו בודקים, את האפליקציה שאותה אנחנו בודקים. זו הדרך הנכונה לבדוק הרבה נתוני בדיקה, זאת אומרת לאו דווקא סטרינג מסוים פעם אחת כל ריצה, אלא הרבה סטרינגים, הרבה אינפוטים, וכל פעם להריץ מחדש. הטסט שלנו ירוץ בצורה של לופ, זאת אומרת הוא יתחיל את הריצה, יבצע את הזנת הנתונים לפי איטרציה, יסיים אותם, יחווה אם הוא הצליח או נכשל על ידי הווריפיקציה, ואז בעצם יעבור לאיטרציה הבאה של הנתונים ויריץ עוד פעם את עצמו על הנתונים החדשים. אז ככה אנחנו בודקים הרבה נתונים עם אותו טסט, ורואים שהאפליקציה מגלה יציבות ומתמודדת עם כל מיני גוונים או סוגים של נתונים שאנחנו נותנים להם. אז הרבה אינסטנסים ולא רק פעם אחת לבצע זבנג וגמרנו. זה דרך נוספת להריץ massive test, זאת אומרת כמות גדולה של טסטים על אותו יחידת קוד שאנחנו נריץ, תכף אני אסביר את הכל. וזה יתרון נוסף, אני בסעיף האחרון, יתרון נוסף של automation, האוטומציה על פני הבודק הידני, הבודק האנושי. אם אנחנו כבודקים אנושיים יכולים לבדוק 5-6 סוגים של נתונים באותו טסט לוגין שאנחנו רוצים לבדוק, אז בעזרת האוטומציה אנחנו נוכל להזין כל מיני סוגים של אינפוטים ולהריץ את זה עשרות פעמים ומאות פעמים על ידי שימוש באקסל, על ידי שימוש בנתונים ממקור חיצוני כמו דאטאבייס או כל מיני סוגים של מאגרי נתונים, מסדי נתונים. אז איזה סוגים של דאטה דריבן, איזה סוגים של נתונים אנחנו יכולים לקבל ממקור חיצוני? אז בשלב הראשון אנחנו נלמד לקבל ארט קוד, מה שנקרא את הנתונים עצמם שאנחנו נכתוב בתוך איזושהי יחידה שנקראת דאטה אובג'קט, ונזין אותו לתוך טסט שלנו, והטסט שלנו יבצע את הנתונים שאנחנו ניתן לו. אנחנו תכף נראה איך אנחנו עושים את הדאטה אובג'קט. בשלב השני אנחנו נראה איך אנחנו עובדים עם מקורות נתונים חיצוניים כמו אקסל וכמו דאטאבייסים אחרים, SQL, אורקל וכדומה. אז בואו נסביר קצת על למה אני מתכוון כשאני אומר דאטה אובג'קט. אז אמרנו שהמושג הבסיסי באוטומציה מובנית נתונים
זה להבין את הנושא של הדאטה אובג'קט, מה זה אומר. כשאני אומר דאטה אובג'קט, אני מתכוון לאיזשהו סוג מערך דו-מימדי, בוא נראה למה אני מתכוון. פתחתי איזשהו נוטפד שלי, ואני רואה פה, יש לי שורה של נתונים. אוקיי, אז בוא נגיד שזה מערך אחד. זאת אומרת, מנאם אחד עד אימייל אחד, זה מערך אחד שמורכב מיחידות, שלוש סטרינגים, בואו נסמן את זה כמסולסל פה, וכאן גם אני עושה איזשהו סימון של מערך, ובתוכו יש לי את נאם אחד, ולאסט נאם אחד, ואימייל אחד. אוקיי? אז יש לי איזשהי מערך רגיל, array,